106, תזניק אותנו לקמפינסקי בבקשה. התקשרו אלינו, אמרו שיש אדם שיש לו פציעה קלה, אנחנו תכף נגלה מה יש לו, והוא פשוט ממש קרוב לפה, עניין של 4 דקות נסיעה. אני איתי כתפי. Avia, Suzanne et Samuel font équipe ce jour-là. L'une est institutrice, l'autre étudiante en médecine, le dernier travaille dans l'immobilier. Plusieurs fois par semaine, ils délaissent leur activité pour se mettre à la disposition de ce service d'urgence. Ces volontaires font partie de l'organisation Ihoud Hatzalah, un réseau de secouristes composé uniquement de bénévoles. Dans ces ambulances se croisent toutes les communautés de la société israélienne. On est vraiment en équipe, tu vois, on se coordonne complètement. Chacun a son rôle, on sait exactement qui fait quoi. Tu te rends compte dans ces moments-là un peu compliqués, ces moments d'urgence, que finalement tout le reste est mis de côté et ce qui compte, c'est la personne que tu as en face, c'est l'être humain. Comme souvent dans les hôpitaux et dans les services d'urgence, les équipes sont mixtes. Suzanne est musulmane, Samuel et Avia sont juifs. פגשנו משפחה שהיא רוסייה, אוקיי? שבכלל לא מדברים, לא עברית, לא כלום. נכנסנו לבית חולים, מי שקיבלה אותנו היא ערבייה. אנחנו לא יכולים להיות בלי שיתוף פעולה. En Israël, 1/5 des citoyens sont d'origine palestinienne. Ils travaillent dans tous les secteurs de l'économie, à commencer par les métiers de la santé. אם תסתכלי על רוב החברה הישראלית, היא תמיד מחוברת בכל מקום שתסתכלי, אם זה בבתי הספר, ואם זה במסגרות של עבודה אחרות, לאו דווקא התנדבות כמו איחוד הצלה ומד"א. אז זה פשוט אולי יותר נוח כי זה איזו מסגרת כזאת, אבל זה קיים. אנחנו כולנו בני אדם. זה כמו בהצלה. להציל לא משנה, לא צבע. אני למשל שחורה, אוקיי? הוא לבן, הוא לא. אני לבן. את בלונדינית. מה ההבדל ביני לבינך? יצאנו מאותה אדמה, נכון? וחוזרים לאותה אדמה. אין הבדל, זה פשוט, השוני הוא אולי צבע, דת אפילו, זה לאותו אחד, והוא אחד. מתפללים, יש אחד שמתפלל בעמידה ואחד מתפלל בישיבה. אז אפילו בזה אין הבדל, כי כל דת אותה כוונה. סתם אני עובד? L'organisation a été fondée en 2006 par des juifs orthodoxes américains. Son financement repose uniquement sur des dons provenant en grande partie de la diaspora à l'étranger. Ihoud Hatzalah est devenu le 2e service d'urgence du pays. Son siège se trouve dans un quartier orthodoxe de Jérusalem. Donc là, on va rentrer dans le centre névralgique d'Hatzalah. C'est ici, donc c'est un endroit qui est évidemment très sécurisé. C'est d'ici que partent les 2000 interventions par jour. Mako, hein? C'est depuis ce centre d'appel que l'organisation pilote 7000 bénévoles répartis sur tout le territoire israélien. Et chaque poste que vous avez ici, c'est une région d'Israël. Région centre, région Jérusalem. C'est le système donc, de géolocalisation, mais également le fait qu'on ait beaucoup de secouristes partout en Israël qui vont tout laisser tomber pour aller sauver une vie et qui reviennent ensuite à leur occupation quotidienne. Le 7 octobre dernier, le standard de l'organisation est submergé d'appels à l'aide. Ils viennent tous du sud d'Israël à la frontière avec Gaza. Donc les premiers appels, on les reçoit très tôt, avant 7 h du matin. Donc on reçoit donc, attaque terroriste, ensuite on reçoit attaque terroriste dans plusieurs fronts. On comprend que ce n'est pas juste dans un endroit, mais c'est sur plusieurs fronts. Et vraiment, la première heure, avant 8 h du matin, on a compris que c'était vraiment le début de la guerre. Le 7 octobre, au lever du soleil, le Hamas lance une attaque d'une ampleur inédite sur Israël. Les équipes de Ihoud Hatzalah se retrouvent en première ligne. זו פעם ראשונה שאני עובר
דברים כאלה, כאילו, שאני נוסע בכביש ומצד ימין אני רואה רכבים שרופים, מצד שמאל אנשים על הכביש, זרוקים, וקשה לתאר את זה. מלחמה, מרגישים שאנחנו במלחמה. ונכנסנו, פינינו, יצאנו, ידענו שיש סכנה, אבל ביצענו את זה. וברוך השם שלא קרה כלום, ואני חי. D'autres y ont laissé leur vie. C'est le cas de Awad. À son enterrement, dans une ville arabe du nord d'Israël, les secouristes sont venus rendre hommage à l'un des leurs. אתה יודע מה עשו לו איחוד הצלה? שהביאו אותו לכפר, הביאו אותו עם כל אופנועי איחוד הצלה והאמבולנסים שלהם. אמרו חבר'ה, אנחנו נסע קודם, נפעיל את כל הסרנות ואתם אחרינו. מי זה? זה בן שלי, זה עווד, מי זה? למה? מאיפה? מי? אלוהים אהב אותו ונתן לאנשים שאהבו אותו. אני לא רוצה להגזים, אבל יותר מחצי אני לא הכרתי אותם בכלל, לא יודע מי אלה. אם זה יהודים, אם זה נוצרים, אם זה דרוזים, אם זה מוסלמים. Awad avait 23 ans. Il était passionné par la médecine. אהב את עבודתו. אהב להציל אנשים, לעזור. כל הזמן היה אוהב לעזור. היה חרוץ, היה, בוא נגיד, הוא ידע כנראה לא יספיק הרבה, אז הוא כל הזמן רצה לקפוץ, לתת יותר. Les dernières images du jeune homme datent de quelques jours avant le 7 octobre. Sur cette vidéo, on peut le voir avec son coéquipier juif Yaniv en train de danser dans leur ambulance. Ils prennent la route du sud vers le festival de musique Nova où il faisait partie des équipes de secouristes. באותו בוקר, מה שקרה למדינת ישראל קרה לנו. Des centaines de miliciens du Hamas s'attaquent aux festivaliers. 364 sont tués. Awad, que l'on aperçoit ici, est resté pour tenter de soigner les victimes. אמרו לו, תברח, בוא, תעוף מכאן. הוא אומר להם, אני אסתדר, אני אהיה קרוב. אני מתחת לבמה אסתתר עד שיהיה קצת שקט, שאני אהיה קרוב מהאנשים. הוא אמר שאני מתחת לבמה. אולי רצחו אותו מתחת לבמה. Son corps, criblé de balles, a été retrouvé par son coéquipier. Depuis la mort de leur fils, les parents de Awad reçoivent régulièrement des visites, comme celle de Haggai, un Israélien juif, un ami de la famille depuis des années. נראה לך, אני אפילו לא חושב, אין חשש של 1 למיליארד. אם זה תלוי בהם, ובערבים האלה, וביהודים האלה, מזמן אין שלום, אין מלחמה. אני מכיר אותם הרבה שנים. Mais tout le monde n'est pas comme Moussa et Haggai. À Gaza, l'intervention israélienne continue de faire des centaines de victimes chaque jour. À Jérusalem, 2 Palestiniens ont tué 4 Israéliens fin novembre. Les équipes de Ihoud Hatzalah étaient parmi les premières sur les lieux. Dans cette ville où juifs et arabes vivent chacun dans leur quartier et ne se mélangent guère, les hôpitaux et les services d'urgence figurent parmi les rares lieux de coexistence. Nizar connaît par cœur cette ville où il a vécu toute sa vie. Il a décidé de rejoindre l'organisation comme volontaire dans son quartier de Jérusalem-Est. כי אנחנו מסתובבים בכל השכונות וגם את הכוננים שלנו מהיהודים הישראלים גם נכנסים לכל השכונות, לא משנה שכונה של ערבים, שכונה של יהודים. אז איחוד הצלה הוא המגנט בין שניהם, הוא מביא את זה לפה והוא מביא את זה משם לפה, אז הוא מגנט בין שניהם. Ce soir-là, Walid a fait 2 heures de route depuis son village bédouin du désert du Negev. Il retrouve des amis secouristes à Jérusalem avec qui il a passé 2 semaines au Maroc pour secourir les victimes du tremblement de terre.
אנחנו רוצים לשמור על קשר, שנהיה תמיד ביחד. רצינו לעשות את זה איזה ערב על האש, עם בשר וזה, אבל זה לא הזמן. אי אפשר לסמוך שנהרגים אנשים. שלום. מה נשמע חבר שלי? הכל טוב? איך אומרים חבר שלי בצרפתית? אחים אומרים דפחר, נוסעים דפחר. Yes. שלום, מה נשמע? Difficile toutefois d'oublier la guerre entre Israël et le Hamas qui se déroule à 70 km de là. שכפ"צים, שכפ"ץ קסדה. אין שכפ"ץ, אין קסדה. למה צריך אוקיי, אז יש לי שכפ"ץ? פה באופנה, אני אביא שכפ"ץ קסדה אחת, אם יש לנו אירוע פחד צריך להתמגן קומפלט. יש לי גם אחד באופנה. Durant toute la nuit, l'équipe de secouristes sillonne les rues de Jérusalem, la ville de toutes les religions. זה עושה לי טוב בלב. ברגע שאני מציל בן אדם, אני יושן יותר טוב בלילה. וזה גם מצוות. כמו ביהדות שיש את מה שנקרא להציל חיים, זה מצווה. אז גם אצלנו בקוראן ובאסלאם, מי שמציל נפש, כאילו הציל את העולם במלואו. זה על אותו עיקרון, כמו ביהדות. Vers minuit, l'équipe prend une pause. Autour de la table, des orthodoxes, des femmes, un bédouin, un Israélien originaire de France, tous unis sous le même uniforme. כי בזמן מלחמה אתה רואה גם עוד יותר כמה אחדות, כמה שזה כאילו כמה אנשים פתאום, כאילו יש הרבה פעמים בעם, יש כאילו אנשים עם דעות שונות, כל אחד הדעה שלו, כשאתה מציל חיים, שזה מה שאנחנו עושים, זה לא משנה. והאחדות הזאת היא כן חשובה. הפוליטיקה בצד ומתרכזים בלהציל חיים. הם 2 מיליון ערבים גרים בתוך מדינת ישראל, והם ביחד עם היהודים, אז כן אפשר. הנה, כאילו... Un repas entre amis, comme si la guerre était en pause, le temps d'un dîner. Comme si la haine n'était pas une fatalité.